בוקר טוב לכולם, אני מקווה ששומעים ורואים מה שקורה פה כרגע. אני נמצא ביישוב הישראלי מעלה רחבה שנמצא בגוש עציון. אני אחכה לראות שבאמת שומעים ורואים. מצוין, אני רואה שאתם איתי. אני נמצא כרגע ביישוב הישראלי מעלה רחבם בגוש עציון. עכשיו תראו בדיוק מה מצבנו פה. יש כאן אדמות, אתם רואים את הבתים? אלה בתים של יישוב ישראלי מעלה רחבם. כל האדמות האלה הן אדמות שנמצאות במסגרת היישוב ו שמורת טבע. מכאן והלאה קדימה מדובר בשמורת טבע. עכשיו, תאמינו או לא, אם עקבתם אחרי הפרסומים שלנו בימים האחרונים, יש עבודות בלתי חוקיות בכל האזור הזה, בכל אזור גוש עציון, בנחל שנקרא ואדי אל קוף בפרט. שם אני שגר בנוקדים מדבר איתכם, תום דרך אגב, אני צילמתי ותיעדתי פלישות בלתי חוקיות. אנחנו דיווחנו על זה למינהל האזרחי בוקר ולילה, לא הגיע אף חייל ואף קצין לבדוק את העניין הזה. לעומת זאת, כרגע בזמן סגר כולל והדוק בישראל, הגיעו לפה בשבע וחצי בבוקר, מינהל האזרחי התייצב, שוטרי משטרת ישראל התייצבו, ו מה שהם עושים זה ללוות ולהבטח פה קבוצה של ערבים מבית לחם שמשתלטים פה על אדמות יהודיות ישראליות של ארץ ישראל ביישוב מעלה רחבם. כל הדבר הזה קורה, לא להאמין. לעבודות הבלתי חוקיות שאנחנו דיווחנו עליהם, הם לא הגיעו ופשוט סרבו להגיע. וכאן הם מלווים היום קבוצה של בערך 20 ערבים פלסטינים מאזור בית לחם שטוענים שהשטח הזה הוא שטח שלהם, וכרגע הם, מה שהם עושים פה זה השתלטות על אדמה בשידור חי. עכשיו, למה אני עומד במרחק הזה? אתם רואים, אני לא נמצא לידם, כי הצבא, המינהל האזרחי, לא רק דאג לאפשר להם לעשות את העבודות היום, הוא גם הוציא צו שטח צבאי סגור כדי להשאיר אותי בחוץ, והוא מחליט מי נכנס ומי לא. הוא הכניס את כל הפלסטינים פנימה ואת כל הישראלים היהודים הוציא החוצה. כן, כן, זה מה שקורה היום בבוקר, שנת 2021, יהודים נשארים בחוץ באדמות בגוש עציון והערבים נכנסים פנימה ומטיילים בפנים בכיף שלהם. וזה מה שקורה היום בבוקר בגוש עציון. אני מזכיר, אנחנו בזמן סגר, המינהל האזרחי מתלונן ובוכה כל היום על זה שאין להם כוח אדם, הם לא מצליחים לטפל. אם ראיתם כתבה בערוץ 20 שהופעתי בה, הם לא מצליחים לטפל בכל ההשתלטויות הבלתי חוקיות של ערבים, ולכן אין להם ברירה, הם לא מצליחים. אבל לכאן הם הצליחו להגיע ב-8 בבוקר, התייצבו כאן בשבע וחצי, שמונה, חיכו, קיבלו את פניהם של הערבים שהגיעו לכאן להשתלט על האדמות. האדמות האלה הן לא אדמות פרטיות, הן לא אדמות שלהם, אין להם שום הוכחות, ואחרת הם היו הולכים לבית משפט, ובית משפט היה נותן להם את האדמות האלה בשמחה. אבל הם לא צריכים את זה, כי הצבא שלנו והמשטרה בעצם מאפשרים להם כיום את ההשתלטות הזאת בחסות החוק, בחסות כביכול איזושהי תפיסה של שזה החוק וזה מה שמותר וזה מה שאסור. ואנחנו פה כדי לתעד את זה, כדי להראות לכם את זה בשידור חי. כאמור, אותי הוציאו מפה בטענה של צו שטח צבאי סגור, אבל הם עובדים פה ומטיילים פה ועושים מה שהם רוצים. וכל הדבר הזה, הנה אתם רואים לעין המצלמות, בוקר יום חמישי, אני פה כדי להראות לכם את זה לכל הפחות. אין לי הרבה מה לעשות כרגע,
אבל להראות לכם מה שקורה, אני כרגע עוד יכול. קודם גם אימו עליי שאני אעצר ויעקבו אותי אם אני חליל להפריע להם בהשתלטות, וקצין המינהל האזרחי אמר זה שלהם, זה לא שלך, אין לך מה לעשות פה, לך הביתה. ממש ככה. עכשיו כל זה, השטח הזה הוא לא שטח שלהם. אני גם שואל אותם בערבית מאיפה הם, אומרים שהם מבית לחם, מרחק חצי שעה מפה. מי שאתם רואים פה למטה עם סוס, זה יהודי שגר פה, גר פה במערה ליד, וכרגע הם בעצם מנסים לדחוק אותו מפה הצידה, כמו שאתם יכולים לראות, הוא על סוס, דוחקים אותו בעצם הצידה מהמתחם, ומנסים למנוע ממנו להישאר פה. וכל הדבר הזה קורה היום בבוקר, כל הכוחות, הנה עוד שנייה תראו, תהיה לכם הפתעה בשידור חי. כל הדבר הזה קורה בחסות המינהל שהגיע לפה במיוחד בבוקר. בסדר גמור, ברוך השם. אה? אמרתי לו את השם. תום, שלך? נעים מאוד. מוחה על מה שקורה פה. כן, ביזיון. בושה וחרפה. כן, בושה וחרפה. כן. יופי, אני מחוץ למפה, תבדוק. אני מפריע לך משהו? לא, אני עושה כל מיני דברים, מצלם, אני רוצה לראות, אני רוצה לשדר. אני מפריע למשהו? אני שואל. יופי. אבל לי יש שטח צבאי סגור. זה הדבר הכי דחוף לך לאכוף אותו כרגע? זה הדבר הכי דחוף לאכוף כרגע? אני מפריע לך? יש שם דברים שנראה לי כדאי שתרד לטפל בהם, שלא יתקפו את היהודי עוד שנייה. מה? שלא יתקפו אותו במכות, אני אומר. אתה לא רואה ששם... באמת? נראה לי שכדאי שתהיה שם. אני מצלם. אתה בדקת אם זה השטח שלהם בר? אני לא, המתק. אתה חותם על זה? המתק והמינהל, חותם על זה. הם בדקו? בדקת? ראית שזה שלהם? זה שטח של ערבים. שטח זה על פי המינהל ועל פי המתק שלהם. בסדר, זה לא נכון. אוקיי, בדקת את זה? יש מסמכים? איפה? תראה לי. הציגו לך, לא רציתם... לא הציגו לי שום מסמך, אין להם מסמכים, כי זה לא שטח פרטי שלהם, זה השתלטות עוינת על שטחי ארץ ישראל, ואני אמחה נגד זה. אל תפנה גם אתה, זה אדמה שלך גם, זה ארץ ישראל, אחי. זה ארץ ישראל, אחי. זה שטח צבאי סגור. כן, בסדר. אני מתעד את מה שקורה. זה זכותי הדמוקרטית לתעד פה את מה שקורה. אחרת אף אחד לא ידע. וואלה, אוקיי. למה, מה עשית לך? אתה יודע שאני מחוץ למפה, אבל אתה מפר צו. אני מחוץ לשטח. לאן אתה רוצה שאני אלך? לאן אתה רוצה שאני אלך? דבר. לאן אתה רוצה שאני אדבר? תעשו מה שאתם רוצים. לאן אתה רוצה שאני אלך? אני? חמוש, לא, יש לך רישיון נשק, אתה חמוש? לא, אחי. אין חייל, הביתה. בוא איתה. לאן? בבקשה? מה אתם רוצים? לגבי זה אתם לא עושים שום דבר? תמשיך, אנחנו לא צריכים לתת לך דין וחשבון מה אנחנו עושים. כרגע לגביך... אתה שוטר שלי, של משטרת ישראל. אני שוטר של משטרת ישראל, לא שלך. משטרת ישראל, לא של הערבים שכולשים... תום, הוא מורכב, אני יכול לתת לך לך. תבדקו את ה... לא נכון. אני מכיר את החוק, אחי. בסדר, אז אני מתעד את מה שקורה. תיאלת, סיימת? לא, לא סיימתי. מה זאת אומרת סיימת? חס וחלילה. מה זה סיימת? טוב, אתם יכולים לראות כאן מה שקורה בשידור חי. בזמן שיש פה השתלטות על שטחים, מה שטריד את שני השוטרים זה לעלות עד אליי, שאני נמצא גם מחוץ לשטח או כל מגבלה אחרת, כמו שאתם יכולים לראות. והכי דחוף להם כרגע זה לקחת אותי ולהזיז אותי שאני עמדתי מגבוה, צילמתי, אין לידי אף אחד. לא הפרעתי לאף אחד. אני הולך פה בזהירות, אני לא רוצה ליפול. אני לא רוצה ליפול. אני לא אפול פה. אני אלך בקצב שלי. אל תדחוק אותי, אני לא רוצה לשבור פה רגל. אתה לא תפצה אותי על זה. סבבה? סיימת לצלם? לא סיימתי לצלם. אם לא תעצור, אני מודיע לך עוד פעם. אתה לא יכול לעצור אותי כי לא צילמתי. אתה לא יכול לעצור בן אדם כי הוא לא הפסיק לצלם. אתה כרגע היית אזרח, לא מורכב, אתה כרגע מורכב. אבל מורכב אני יכול להמשיך לצלם. יאללה, תמיד את זה.
אומר לך אבל שמעוכב אני יכול להמשיך לצלם. אתה לא יכול להמשיך, כנראה אתה טועה. בטח שאני יכול. אני יודע את החוק, לא יודע. אז אני אומר לך שבדקתי את זה 1,000 פעם ויש לי עורך דין צמוד, וזה המצב. חבל שזה מה שאתה מתעסק בו, אתה יודע. יש שם, יש דברים פה יותר חשובים כמו השתלטות על אדמות שלאף אחד לא אכפת מזה כנראה. אז זהו, זה המצב, אתם יכולים לראות בשידור חי במה מתעסקים, במה מתעסקים פה בנוקדים, ליד נוקדים בזמן שמשתלטים פה על אדמות. כאן, הנה בחסות המינהל האזרחי, במה מתעסקים בלעכב אזרח מפה? לאט לאט. אני רוצה משם, זה בטוח. כן? יופי, בכבוד. אתם רואים במה מתעסקים פה, אתם יכולים לראות את זה, לשתף, להפיץ. איך בזמן שידור חי, נשלחים שני שוטרים, הנה, בזמן שהשתלטות פה ממשיכה על האדמות, עומד ומצלם, אני את זכותי לפחות, החובה שלי לצלם את זה ולתעד את מה שקורה פה, הם מונעים מבן אדם לצלם, הם לא רוצים שיראו. לא רוצים שיראו את מה שקורה פה אפילו, אז הם לוקחים בן אדם, מזיזים אותו הצידה ומונעים ממנו לצלם, אתם יכולים לראות את זה. אני מקשיב לך. לעצור עכשיו? סיימת? לא, אני צריך לתעד את כל מה שקורה פה. אחרי זה תעלה אותו לאן שאתה רוצה. אני צריך לתעד את כל מה שקורה פה. טוב, הנהדת שם, הנהדת שם. בבקשה, הוא אמר לי לעצור, תחליט. אתה אומר לי או אתה אומר לי? אמר לך לעצור, אתה מתקדם לצד השני. לא, אמר לי לעצור, עצרתי, ואז המשכתי, נורא פשוט. הנה, זאת ההתעסקות, אתם יכולים לראות. כל השטח הזה, אגב, שאני דורך בו, זה שטח שחרשו אותו פעם ראשונה, זה השתלטות הערבית על ארץ ישראל. ככה היא נראית. ככה היא נראית. ובזה שלחו לפה, אתם רואים את הניידת, לא כדי חלילה לעצור פה את המצב, את ההשתלטות, את הפלישות, הרסו פה כל הביטנים שאתם רואים על הרצפה, זה ביטנים שזרקו אותם הצידה, ציוד של תושבים, ומה שמתעסקים בו כרגע במשטרת ישראל, זה לקחת תושב שצילם ותיעד, ומראה לכם מה קורה פה, מראה לכם מה קורה מתחת לאף של כולנו, את זה הם מונים, זה השתקה, זה אנטי חופש ביטוי, זה הדברים הבסיסיים שבן אדם צריך להראות. שנייה, אני אסיים רק את המשפט. דברים עיקריים פשוטים שצריכים להראות לקהל, לפחות את הביזיון, הבושה הזאת שקורית בניגוד לחוק, גם זה לא נותנים לתעד. עכשיו תגיד לי אם אני הפרעתי לך משהו בעבודה שלך, שעמדתי שם למעלה. אני הפרעתי לך שאני עומד שם למעלה? אבל אז עליתי למעלה ובאת על היישוב, נכון? יופי, הדבר הזה מתועד, מצוין. טוב שאמרת. טוב שאמרת. טוב שאמרת את זה. אם חלילה תעצור אותי, אז יש לי הוכחה מצוינת שזה היה סתם. שמה? כי אני מפה שאתה אמרת לי עברתי למעלה ותיעדתי, ואתה עדיין לעיני המצלמות לוקח בן אדם לתחנה כרגע. אני יכול לעלות לשם לצייד, אני אתעד את זה כי זה עוול מטורף, אני אתעד אותו. אני חייב לתעד אותו. אני חייב לתעד את העוול. אתה יודע מה זה חיפוש מוגבל לפני על הניידת? לא. חיפוש מוגבל. כל מה שיש לך בקיצים אתה רואה לי. אתה רוצה לראות את הכיסא? כן, תוציא הכל. בבקשה, בכיף. זה חיפוש מוגבל, אני מסביר לך. מצלמה. מצלמה. תשים אותה. יפה. אוקיי. לא צריך להחזיר, אל תדע. זה הציוד אישי. שלא חלילה יישבר. אני חולה בעבר קורונה. מה זה? אל תבלבל את השכל, תביא את זה. לא. לא אתה מדבר בכוח. בבקשה, תזהר על הדברים. אין, אני לא יכול להוציא אותו, תקוע. חבד את זה, אני לא רוצה לחבר. אתה לא עולה לניידת. כשאני אעלה אני אחבר. אתה לא עולה עם טלפון לניידת. כשאני אעלה, סליחה, כשאני אעלה אני אחבר. דום, דום, תעלה לניידת. זהו, דום, כיסים פה. לעלות או כיסים, תחליט. תעלה לניידת, חבד את זה. טוב, חבר'ה, תשתפו את מה שקורה פה. אתה מצלמה מעליך גם פה רגע. זה כל הציון שאני מקווה שאף אחד פה... לא, ראית מה קרה, בקיצור, מסתירים מהמצלמות את מה שקרה. אנחנו צולמים, אל תדאג, אנחנו ממשיכים. אנחנו גם צולמים. כל הכבוד. תוריד מעליך את המצלמה.